גדלתי על מוזיקה, אבל זה כאילו תמיד חיכו אותי מזה. שבילם זה מקצוע מגוחך. סוג של בושה, שזה לא מקצוע שהוא שווה לבחורה דרוזית. תשאירי, אבל אנחנו יודעים שזה לא ילך לשום מקום, זה יישאר בבית. תשאירי באמבטיה. כן, תשאירי באמבטיה. הכי טוב בשבילם. מחכים שיבוא. הרבה אנשים רצו להגיע לכל הבמות האלה. לככב בתחרויות השירה הכי נחשבות, להשתתף בטקס הדלקת המשואות, לזכות במיליוני צופים, ולעמוד לצד עברי לידר ונרקיס. אבל אף אחד מהם לא נאלץ לעבור את המסלול שלה, ולא נדרש להתגבר על כל כך הרבה חומות ומחסומים. עברתי תהליך מאוד קשה, לצאת מהשמרנות הזאת, מהמקום המקובע. שם תמיד הייתי מוגבלת בדברים שאני רציתי אותם כל החיים, בחלומות שלי אפילו. עד לפני 5 שנים, גיידה בכלל לא ידעה עברית. 20 שנה היא חיה בישראל, מנותקת מהשפה, מהתרבות הכללית, מכל מה שנמצא מחוץ לכפר הקטן שלה בצפון רמת הגולן. מתי נפתחו לך העיניים ואת רואה עולם אחר? בוא נגיד בגיל 20. בגיל 20, אחרי שעזבתי את הכפר, התחלתי ללמוד 1.5 שנה בצפת, ואמרו לי, תקשיב, יש ככה תוכנית טלוויזיה שאת צריכה לשיר בעברית. והלכתי על זה. רק שתדע את האמת, מה שהיה מזמן כבר מת. את מגיעה לשם ואת לא מספרת למשפחה? אמרתי, נראה, אם אני מצליחה, אם אני... זה אנחנו אומרים להם, אם אני לא מצליחה, הם לא ישמעו על זה. אוקיי. כי אני יודעת שזה בכלל, אבא שלי יגיד לי, זהו, סיימת בחוץ, בואי כפרה בתוקה, תחזרי לבית. ואז חזרתי לבית מאושרת, שיתפתי אותם, היה להם קשה. למה היה להם קשה? לא בגלל שהלכתי ושרתי. היה להם יותר קשה שהלכתי ושרתי אצל יהודים. איך את באה נגד המקום שבאת ממנו? בוקטה, הכפר של גיידה, נמצא למרגלות החרמון על גבול סוריה. זה אחד מארבעת הכפרים הדרוזים ברמת הגולן שנכבשו מהסורים במלחמת ששת הימים. רוב תושביו בחרו שלא להחזיק בתעודת זהות ישראלית. שלום, מה שלומכם? איך הייתה לכם הנסיעה? ארוכה. ארוכה. בקשה. תקשיבי. אני רגילה לנסוע ככה כל הזמן, שתדעי. באמת? אני שבוע פה, שבוע שם. חיה בשני עולמות. אבל באמת שני עולמות. כן. יאללה, בוא ניכנס. טוב. אמא שלי הכינה דברים טעימים. איזה קור. אני מקווה שלא אכלתם. אני לא אכלת. אני רוצה להראות לכם את האוכל שאמא שלי עשתה. כן. זה, תראו, יש פה דברים מאוד טעימים. זה יותר לארוחת בוקר. זה בקטנה. כן. איפה אמא? אמא במטבח. כן, לא מצטלמת. לא. אנחנו, הדתיות אצלנו, אסור להם לצלם. וחוץ מזה, אני אסור להתלבש ככה בבית של ההורים. אבל התאמצתי עם אמא שהיא תקבל שאני לבושה ככה היום, כי אני בצילומים. היא מקבלת את זה עם חום. בוא נגיד מחוץ לבית. גם עגילים אסור לי לשים בבית. עכשיו, כשאני אצא מהבית, אני אשים עגילים. אבל בתוך הבית... גם עגילים לא? כן, תוך הבית זה הרבה יותר בשביל הכבוד של הבית. היי, שלום. קליה, נעים מאוד. זה בטח שיהיה לי קשה. את הקול של הבחורה, בוא נגיד, או של אנשים בדרך כלל אצלנו, זה אסור יעני לפרסם אותו. אז איך היא ביטאון שערה? אתם זוכרים שיחה כזאת שהיא באה והיא אומרת, אבא, אני רוצה לשיר. זה היה לפני כמה שנים. לפני 6 שנים בערך. 6 שנים בערך. כן. אמרתי לה, בסדר, אין בעיה. ככה. אמא שלי לא רצתה, אמא שלי לא רצתה. האמא רבה איתנו. נלחמנו עם האמא. כן, מה זאת אומרת? זה לא מקובל עליה. מה אמרה? היא מתנגדת כל הזמן, ועד היום היא מתנגדת בנגד. אבל לא רק האמא לא אוהבת את הכיוון שהילדה בחרה. לאט לאט הכפר כולו מתרחק, לפרקים יש נתק של ממש, סוג של חרם. הפילו עלינו הרבה לחץ בשביל שהיא תפסיק, שהיא תעצור, זה לא מתאים. נתקו קשרים, כעסו מאוד, אפילו את כל הכפר כמעט. גם הצד של אמא. מהכפר. אבל לפעמים הרי צריך רק אדם אחד בחיים שיתמוך.
ואצל גיידה זה האבא, הוא שמאפשר לה לשבור את כל התבניות, לגור לבד במרכז ולהופיע. מה, אנחנו נצטרך להישאר בקופסה סקורה? אז מה פתאום? למה לא לתת לבחורה להיות רופאה, להיות עורכת דין, להיות כל מיני מהנדסת? יש לי ילדה אדריכלית. אבא שלי בעד התמיכה, ההתקדמות, למה שבוחר, הילד שלו הוא מאחוריו, לא משנה מה. אפשר להכריח בן אדם לעשות דברים שהוא לא רוצה לעשות. דברים שאני עושה, כל עוד שהיא לא עושה. אבל מתמודדו עם זה. משהו רע, אין לי בעיה מצידי. שלא תעשה לי משהו לא נורמלי. מה זה לא נורמלי? כוונה שלו לא לצאת מהכללים. בדיוק. מה זה הכללים? הכללים זה לא לשכוח מאיפה באתי. יש גבולות לכל דבר. אי אפשר לעבור את הגבולות האלו. מה הגבולות, מחמוד? איך אני אסביר לך את זה? יש כל מיני. זה גבולות של ה... בוא נגיד... אני אשאל. חבר היא יכולה שיהיה לה? בן זוג? לא. בן זוג לא. עד כאן. עד כאן, זה בוא נגיד. זה דבר אחד. בן זוג דרוזי. את יודעת, חייב שזה יהיה דרוזי. ואם תתאהבי בגבר יהודי? זה סון. אפשרי. לא. אין דבר כזה. לא בא בחשבון בכלל. אי אפשר לשלוט באהבה. אם היא תתאהב, היא תתאהב. מה תעשה? לא. אז זה... הוא לימד אותנו גם לשלוט בלב. אל תדאגי. וזה לא שהכל חלק בצד השני. אני מרגישה קצת גזענות במרכז. כל פעם שהייתי צריכה לעבור בית, הייתי מגיעה לשלב שאת נותנת להם תעודת זהות ובא לחתום את החוזה והכל, וכבר הסכמתם בעל הבית שזהו, גם רואי שומעים אותי ככה הדוברת, אז הוא כבר חושב שאני יהודייה לחלוטין. מגיעים לשלב של התעודת זהות, ואז הוא רואה אבו עווד. ואז מתחילים להוציא לי סיבות, לא, אני מעדיף להזכיר לי משפחות, לא. זה היה קצת קשה לקבל את זה. הייתי יורדת במעלית אחרי בית שאהבתי אותו ורציתי אותו, ובגלל שאני ערבייה לא נותן לי, זה גם מעליב אותי. אני הייתי יורדת במעלית ואני כאילו, בא לי לבכות מרוב שזה היה לי קשה, שכאילו עדיין מישהו פה מסתכל עליי שאני שונה. וואי, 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 וואי. Who is this? And the Oscar goes to... אז את הגבול הזה היא פרצה בענק. מתקדמת בימים אלה עוד שלב ועוד שלב באקס פקטור לאירוויזיון. פנוית בזמן יזרוני. אבל יש עוד גבול, שהגדר שלו מוחשית בהרבה, והוא נמצא 5 דקות מהבית. טוב, זה קבעת הצעקות. פה זה היו המשפחות צועקות אחד לשנייה. איסה, לגבול בעד? בוא נגיד סוריה בעד. לגבול הדאו. בעד לג'בל הר. את יודעת שזה פעם שנייה שלי בחיים אני פה. אף פעם, אף פעם לא באתי. באמת? תמיד היה לי קשה על מה שאני רואה שאנשים פה חווים קושי עם המשפחות שלהם. כמה קשה להם שהם כאילו רואים את המשפחות שלהם רחוקים מהם, הם לא יכולים לחבק אותם. הם בוא נגיד אימא שחיתנה את הילדה שלה בסוריה, או אימא ששלחה את הבן שלה ללימודים שם. האמות היו עומדות פה, ואז הם היו רואים את הבנים שלהם שם, באים אחרי לימודים לפגוש אותם, לצעוק, לא משנה מה. היית רואה את האמות מגשדרות שם, מגשדרות פה. אפשר להיפרד מהמשפחה שלך שיש שם? חלק מהמשפחות שלנו שם. יש אחיינים, אחד פה, אחד בסוריה. יש אמא פה, הבת או הפן שלה בסוריה. ועל רקע כל המערבולת הזאת, הבחירה של גיידה להוציא תעודת זהות ישראלית וללכת לשיר בטקס הדלקת המשואות, אולי הממלכתי ביותר שיש לנו, זו בחירה מאוד לא שגרתית. אין לכם תעודות זהות ישראליות. נכון, כשאנחנו בעצם סורים, במקרה ואני לוקח את התעודת זהות אזרח מדינת ישראל, אז את הבן שלי נמשך לצבא, הוא חייב לשלט בצבא, במידה ובמקרה יהיה מלחמה נגד הסורים. אז אפשר ללחם נגד בן דוד שלו שם או בן משפחה שלו שם.
יכול להיות שמדינת ישראל, כמו שיצא מלבנון, בא מאחד יום אחד, אז תצא מרמת הגולן, ומחר יחזירו את השלטון הסורי לי פה. אז מה יגידו? יגידו לי שלקחת האזרחות של מדינת ישראל, אז אתה, יענישו אותך, ילכו, יתלו אותך שם, יענישו את כל המשפחה שלך. גדלנו כל הזמן שישראל לקחה מאיתנו משהו, לקחה לנו את הבית. כאילו גם כואב לי עליהם, כי אחרי שעברתי ואני גרה בישראל ואני שייכת היום לחלוטין, אני מבינה שזה טוב, שזה להפך הגמור, טוב שהיא לקחה אותנו משם. טוב שישראל כבשה את רמת הגולן אז והצילה אותה מכל הגועל נפש שקורה שם היום. ומצד הם כאילו עדיין לא מבינים את זה. הם לא מבינים שישראל באה והצילה אותנו. היום גיידה כוכבת גם בכפר. הדרך שהיא פילסה, נותנת אותותיה, עוד ועוד ילדות רוצות להיות זמרות כמוה. דור הולך ודור בא. בקרוב היא תשתתף בעונה החדשה של פאודה, ואיך אפשר בלי לשיר בדובאי. ככה היא חיה בין שני עולמות, ומוכיחה שאפשר, עם רק טיפת גמישות, לשלב בין שניהם. אוקיי.